כמה באופנות כאלה שמשפיעים. עוד צדיקים? צדיקים. עדי גולדברג עם עמותת לוחמים ללא גבולות, ועמרי לוי סגן במילואים, מתנדב בעמותת לוחמים ללא גבולות. בוקר טוב, מה נשמע? אז זה לוחמים ללא גבולות. ספרו לנו קודם על העמותה. אז אני באמת אתן את הרקע. למעשה, לוחמים ללא גבולות זאת עמותה שפועלת כדי למנף תשתית עצומה שכבר קיימת, של מעל 400,000 תרמילאים שמטיילים בעולם. והמטרה היא למעשה לשלב התנדבות תוך כדי הטיול הגדול, ובאמת להראות את הפנים היפות של צה"ל ובוגרי צה"ל בעולם, בעשייה שהיא לא דרך הפה, אלא היא דרך הידיים והלב. זה ככה המוטו מה זה במייסיות? אני רוצה דוגמאות שמסבירות יותר טוב. אין בעיה. אז בתכלס, תוכן מתחלק לשניים. אנחנו מתנדבים גם בעולמות החינוך. אנחנו פועלים ב-17 מדינות בעולם, שאחת מהן היא כמובן ישראל. אנחנו פועלים גם בעולם החינוך, אנחנו מגיעים לבתי ספר ומעבירים שם שיעורים, ומלמדים שם את הילדים במדינות עולם שלישי, משיעורים של היגיינה ואנגלית וחשבון, ועד באמת אומנות ויצירה וריקוד. והחלק השני של ההתנדבות הוא באמת כל מה שקשור בשיפוצים. אנחנו משפצים את מוסדות החינוך שבהם אנחנו מתנדבים. אז זה ככה באמת ההתנדבות בחו"ל. ובארץ אני אגיד שההתנדבות היא כל מה שקשור בשיפוץ של בתים של משפחות קשות יום, אם זה ניצולי שואה ומשפחות באמת מהרווחה שאנחנו מקבלים, סיוע בחקלאות, ובאמת התנדבות חינוכית במועדוניות הרווחה. זה ככה בגדול. ובקיץ יש לכם, אתם רוצים לעשות איזשהו קייטנה לילדים, נכון? עומר, תספר לנו. עומר, מה אתה עושה, עומר? ספר. אני קודם כל נעים מאוד, מעריץ גדול, גדלתי עליך. אני מעריץ אותך, עכשיו אנחנו מחליפים, אני מעריץ אותך. הנה. זה לא בדיוק קייטנה, אנחנו עושים מה שאנחנו עושים בחו"ל, עושים גם בארץ. כמו שעדי אמרה, זה מתחלק בעיקר שיפוצים ועבודה עם הילדים. יש לנו שתי מוקדים באור עקיבא ובאשקלון, שאנחנו עובדים ביום, משפצים בתים, צובעים, עובש וכדומה, עוזרים לאנשים שבאמת קשיי ולא יכולים לעזור לעצמם. ואז בצהריים אנחנו מגיעים למתנסים, מועדוניות, וגם משחקים עם הילדים, עושים איתם שיעורי בית, נותנים להם חיבוק חם שהם צריכים, מציירים איתם, לגו, פעילויות, הכל. מה זה עושה לך? לי? וואה. אני שהגעתי יחסית ערים מהמלחמה, אחרי בערך חודש השתחררתי במרץ, וזה עשה לי כאילו, החזיר לי את האמון בעם. דבר ראשון, אני כאילו, היה לי נורא קשה כל המצב, אני מאמין שלכולם תפס את המכנסיים למטה. ואז פתאום לראות שעדיין יש את הישראל היפה הזאת, את האנשים בני גילי שעדיין כאילו באים ומשקיעים ומתנדבים ונותנים מעצמם, ולראות שאנשים מקבלים את החיבוק הזה בכזה סדר פנים, זה עשה לי פלאים. לבוא לבן אדם שאומר לך, תשמע, כאילו, היינו במשפחה של אבא עם אישה ו9 ילדים, כשאני נכנס לבית, אתה רואה כאילו שיש עובש, ואני אומר לעצמי, וואלה, כאילו, אני כנראה לא הייתי רוצה להיות במקום כזה. נכון. והוא מן הסתם גם לא. והוא עובד, והוא מנסה, אבל הוא לא יכול כאילו לעשות את עצמו. אז מה אתה עושה? אתה בא, אתה צובע לו, מנקה את השירותים, אני זוכר השירותים שחורים, עובש על עובש. שמנו להם אנטי עובש, צבענו הכל, סידרנו, שיפצנו, עשינו גם כלים, הכל. וואו. ואז מגיעים אחרי זה, הילדה מגיעה אחרי 3 ימים. ואומרת, כאילו, וואלה, תודה לכם, כאילו, סידרתם לי את הבית, כאילו, אני יכול להזמין חברות שלי בלי להתבייש. האבא אומר לך, תודה רבה, כאילו, עשית לי מה שאני לא יכול לעשות, עומר, ואתה כאילו, יש לך את החיים שלך, נכון, אתה צעיר, ובשיא כוחך, ויפה, ובטח חברות, זוגיות, משפחה, החלומות שלך, הקריירה שלך. אתה יודע, איך פתאום אתה שם את זה בצד, ואומר, אני הולך קודם כל לעזור לאחרים, תסביר לי את זה. זה טעות, זה לא לשים בצד, זה לשים אותי במרכז. תסביר. תשמע, כסף אפשר לעשות בהמון שלבים בחיים, בהמון דברים, כמו שאמרת, חברים, חברות, זה לא סותר, אבל הסיפוק הזה שזה נותן לי, אני כבר אומר לך שאני עכשיו 2-3 אחרי המשלחת וקיבלתי כבר הרבה יותר. רכשתי עוד 30 חברים, שזה כאילו מישהו בא ואומר לך, בוא תקבל 30 חבר'ה בני גילך שהם הכי טובים שיש. כאילו הכי טובים, מלח הארץ, אנשים, פשוט אין דברים כאלה, אדם, אני בקשר איתם, בוא תכיר כאילו עזרה עם ילדים, שעכשיו יש לי אחר קטנות, אבל לבוא לילד זר לגמרי ולראות איך תוך יומיים הוא עולה במצב שהוא כזה, זורק לך איזה מילה רעה, כזה משחק את הפרצוף קשה, שהוא כזה ממש עומד בשער ומחכה שתגיע ותשחק איתו. או כמו שאמרתי, לשפץ בית של משפחה שלא יכולה, ולקבל להם את החיוך וההכרת תודה הזאתי, זה לדעתי הכי זה במרכז. וזה אולי אפילו אני אגיד שזה אפילו הכי אנוכי, כי אני באתי למשלחת הזאתי בשביל עצמי בעיקר. אמרתי, קודם כל בא לי שנייה לתת יותר גם אחרי השירות, בא לי גם להכיר את החברים האלה, בא לי, לא יודע, לקבל את הסיפוק הזה, את החום הזה, וזהו, זה לגמרי צריכה למרכז. יותר מעבודה, קריירה, חברים, חברות,
אז רגע, עדי, מי שרוצה להצטרף, איך אפשר? מה יש קריטריונים מסוימים? איך יש עוד כאלה אנשים? כאלה ספציפית זה יחידי סגולה. אני גם אמשיך להביך את עומר ואני אגיד שהוא שם מפלג מדובדבן, והוא ככה יצא מלחימה, ולא הספיקה לו משלחת אחת, הוא ישר המשיך לעוד משלחת מאור עקיבא, הוא ישר עבר בלהט הרגע גם לאשקלון. אז זה ככה, לא אומר, אני יודעת שהוא לא יגיד את זה על עצמו. תהליך המיון. תהליך המיון, קודם כל, ההרשמה היא ממש לוקחת חצי דקה. נכנסים לאתר של לוחמים ללא גבולות, ותוך חצי דקה נרשמים ובוחרים ממש איזה משלחת שרוצים. כן, יש תהליך מיון, צריך להיות כנים ולהגיד שמגיעים, תודה לאל, באמת הרבה מאוד מתנדבים שרוצים לסייע, ומאחר והקבוצה היא באמת כל כך איכותית, אז הם באמת עוברים תהליך מיון שקורה בישראל. לצורך העניין, אין לנו משלחת אחת בחו"ל שיוצאת ללא התנדבות קודם בארץ. השנה אנחנו ספציפית גם משקיעים את ההתנדבות בסימן שיקום העוטף. אנחנו מגיעים למשק החקלאי בעוטף ובאמת באמת משקמים אותו. זה ככה הסימן, והמטרה היא קודם כל להתנדב בארץ, ולאחר מכן לצאת גם להתנדבות בחו"ל. וכשאת אומרת מיון, מה זה אומר? זה אומר שמתחילים ממיון בזום, קודם כל מראיון שקורה בזום, לאחר מכן מתקבלים מתוך לצורך העניין 300 מתראיינים, מתקבלים 20-25 במשלחת. בוא'נה, קשה! ובאמת המטרה היא... אני רק רוצה לציין, מדובר בהתנדבות. נכון, את צודקת, אני מסכימה איתך. לצד זה... מה הטריק פה? אני מחפש את... מה הקאץ'? אני חושבת שהקסם האמיתי הוא הקבוצה. לא סתם השכר שלהם הוא לא כספי. בסוף הם מגיעים, והשלם גדול יותר מסך על הכף. החבר'ה מגיעים מכל הלב להנצח חללי צה"ל, כל משלחת היא לזכרו של חלל צה"ל, והם מגיעים ומשהו בקבוצה הוא מהפנט וגורם להם אפילו להישאר מעבר למשלחת. בסוף עומר הגיע והוא נכנס לארגון בוגרים, שהיום אנחנו כמעט בעזרת השם קרובים מאוד לחצות את הבוגר ה-3,000. וואו. והוא נכנס לתוך מעצמת בוגרים שפועלת גם בשגרה וגם בחירום כאן בישראל. אם אתן לכם דוגמה ככה באמת על רגל אחת, אני אגיד שתוך כדי חרבות ברזל, לוחמים ללא גבולות פעלה ב3 מאמצים שונים. זה עולם באמת הקייטנות, אנחנו הגענו לפתוח בית ספר לילדים מפונים שהגיעו לתל אביב. הפעלנו שם משלחת למשך 3 חודשים לצורך. כן. פעלנו באמת בחקלאות בעוטף, וממש פינינו מקלטים בפתח תקווה, וגם הכנו אותם לגודל השעה במידה ובאמת תיפתח חזית בצפון. אז ככה נכנסים להיות חלק מארגון בוגרים מאוד מאוד משמעותי, וזה לא מסתיים רק במשלחת. ולכן תהליך המיון הוא כל כך קפדני. אז מה ההמשך כאילו? אז למעשה יש לנו פרויקטים גם בישראל וגם באמת בחו"ל. מבחינת הארגון בוגרים זה רחב מאוד, זה מתחיל מבאמת התנדבויות שקורות לצורך העניין פעם בחודש, עד אפילו אירועים חברתיים. אני אגיד שאפילו הקמנו איזשהו פרויקט שידוכים בין הבוגרים שלנו. יפה, חשבתי על זה. שבטח יש לכם שם מלא שידוכים. קראנו לזה חתונה מללג ראשון. גדול. שיצאו מזה באמת הרבה מאוד זוגות. יצאו? כן. עומר מצא לו בזוג? עומר בדרך. הרבה פניות. עומר, אתה צריך לחזור ללחימה, שאתה חוזר או שאתה... כרגע אני עושה מילואים במה שנקרא משק ונשק. זה כאילו מילואים התנדבותיים לחבר'ה שמסופחים ליחידה, אני מסופח לדובדבן, אבל ספציפית כרגע עדיין לא קראו לנו מסיבות כאלה ואחרות, אז עושה מילואים פשוט. בהתנדבות. כן. נראה לי שעלולים לקרוא לך. שזה לא עלולים, שלך זה בטח עשויים. כן, כנראה שכן. וואי, מקסים, ממש יפה. באמת, אתם שייכים לאיזשהו גוף או איזשהו... אנחנו פועלים עצמאית. אני כן אגיד שיש לנו באמת תורמים שמסייעים לנו בכל הפעילות. אני כן אשמח את 7 שניות האלה להקדיש אליהם, עם קרן דניאלי באמת בתמיכתו של מוטי זוננפלד, קרן היסוד, הקונגרס היהודי העולמי, ביוקאץ' והמחלקה לישראל וזיכרון השואה בהסתדרות הציונית. אלה ככה הארגונים שתורמים לנו. כל הכבוד מגיע להם את הקרדיט, לוחמים לא גבולות, תנסו להיכנס, נראה אתכם מתקבלים, נראה אתכם. אני רואה שגם עברתם עכשיו כאילו לאשקלון, אתם עושים פעילות באשקלון. אני אשקלוני, איפה אתם יושבים? סתם לדעת? המרכז עצמו של לוחמים ללא גבולות הוא בפתח תקווה, אבל החבר'ה ישנים כשהם מתנדבים באשקלון בכפר סילבר. בכפר סילבר, כן. אוקיי, מעולה. אם אתה צריך משהו, אחי, שורקות, דברים, היו לך מהבית. תמיד אהבה. כל הכבוד לכם, מצדיעים לכם. באמת יפה. והם מרגשים באמת אותנו. מקסים, באמת מקסים. רק מראה לו שכמה אנחנו, כשאני פוגש אתכם, אני אומר כמה אנחנו רחוקים. גם אם הייתי רוצה, הם לא היו מקבלים אותי, אני נראה לי לא עובר את הסף שלהם, נראה לי סף גבוה.
אמר לי, יפה מאוד. נכון, אנחנו מרגישים כאילו שהם צריכים לעבוד על עצמנו קצת, לשפר את ה... אני יושבת פה ואני מקשיבה להם, אני רק מחייכת, כי אנחנו כל היום, כמו שאמרת, ביום יום אנחנו שומעים כל כך הרבה שיט. אז פתאום לראות את הדבר היפה הזה, אני אומרת, וואלה, היה שווה לעבור לארץ. נכון? כן, אני כל הזמן אומרת, כאילו, בדיוק בשביל אנשים כמוהם, אני רציתי להיות חלק מהדבר הזה, ואני... כשאת עושה הסברה, את יכולה להשתמש בזה. וואו, לגמרי, כל מה שנאמר, אני כל היום מלקטת בעצמי רעיונות, כאילו, ברור, אני לפני 7 באוקטובר, הרבה בהסברה היה באמת להראות לעולם על המון עמותות שפועלות מכאן, הצל ליבו של ילד וכולי, וזה מדהים עוד יותר בסיפור שלנו כעם ישראל לראות איך אחרי 7 לאוקטובר, כשהרגשנו שהכל קורס, דווקא האנשים הפשוטים מתוך העם, אנחנו הרזקנו את המדינה הזאת ביחד, ואנחנו ממשיכים לעשות את זה. זאת אומרת, אנחנו לא מתייאשים, לא מוותרים. ותמיד אני אומרת שכשהכל נראה כזה, והכל כזה, באמת יש רגעים שאני שומעת את החדשות הזה, ופשוט אני יודע, אני לא יכולה יותר, אני לא יכולה, הכל שחור. הכל סוגר עליך. אנחנו סוגר, בדיוק. אבל זה הרגע שאני כאילו אומרת, לא, פשוט צריך להסיט את העיניים לעם, ולהסתכל על העם, ולראות איזה עם מהמם, ומאוחד, וחזק, וטוב, ועוזר, ואף אחד לא שופט, מסתכל שם, אני יודעת. אגב, זה אותו דבר גם בחו"ל בהסברה. זאת אומרת, אם את מפסיקה להקשיב,